לפני שלמדתי את הנפש, עברתי 13 שנים קשות מאוד מאוד מאוד. היה לי כאבים בגוף, דלקות, יד שלא זזה כבר. עברתי באמת שנים של ריצות מרופא לרופא. גם כל הצורות הטבעיות לא עזרו לי. הלכתי לדיקור והלכתי לטווינה ולשיאצו. עשיתי כל כך הרבה דברים ושום דבר לא עזר לטווח ארוך. בעצם הגעתי למצב שכבר יש לי דלקות בכל הגוף, כבר אין לי כוח לגדל את הילדים, יש לי 5 ילדים ברוך השם. מצב קצת דיכאוני אפשר להגיד כבר מרוב הכאבים ומרוב החוסר ידע מה לעשות עם זה. ובדרך ניסית הגעתי לאלימה, עם הרבה תפילות, אחרי שכבר נרשמתי ללימודי דיקור במקום אחר. אחרי חודשיים הגענו לשיעור השמיני עם הרב רוזנטל המדהים. נפלו לי כמה אסימונים. באותו שבוע היד שלי משתחררת לגמרי. אני מתקשרת לבעלי ואני אומרת לו, היד שלי זזה, יכול להיות שזה זמני, יכול להיות שזה, וזה לא זמני, זה ברוך השם עד היום זה ככה. אז בשבילי אלימה זה נס.